ברשותך, אני רוצה לשאול אותך, מה הופך להיות כל כך מורכב לגבי השירות הצבאי שלך? לא יודע. עד כדי כך שאשתך אתמול נאלצה להפסיק רעיון. כן, הרי... בא הביתה בדמעות. אדוני ראש הממשלה, מי לא זוכר איפה הוא שירת בצבא? אני לא זוכר, שירתי במחנה, כל מי שרוצה לדעת מה עשיתי בצבא. נו כן, שייסע לארכיון במחנה, את יודעת איפה זה, ויראה את כל שירותי הצבאי. סתם, לי אתמול, לא בגלל זה, היא באה לרעיון על הפארה אולימפיים. שזה נושא שנורא קרוב לליבה, ואז שאלו אותה המון שאלות השרה נתניהו, ובלי, היא לביאה, אבל היא לא מוכנה להחליך על אף אחד. אז באיזשהו שלב הרגישה מותקפת, באה הביתה עם דמעות, עוד אמרתי לה, זה בסדר, הכל בסדר, לא קרה שום דבר. אני לא יודע, שעיתונאים ישאלו את עצמם, אם זה באמת הישג עיתונאי לגרום לאשתי לבכות. אז כן, אז זהו. אבל... אז לגבי השירות הצבאי שלך? שירתי במחנה, כמוך, אני לא ידעתי שזה כמוך, הרבה שנים לפנייך, אבל כמוך, ואני אומר שוב, שירתי 3 שנים בצבא, יש אנשים שעשו דברים. לא, היו כמה גרסאות. כן, אני לא יודע, הליכוד, זה שהוא, זה קצת מחמיא, אני מודה. שהליכוד הדבר היחיד שהוא מצליח להגיד על איזה סיפור ממוחזר ולא נכון מלפני יותר מ-40 שנה. אז בוא תגיד את זה במשפט אחד כדי שלא יהיה... במשפט אחד שירתי 3 שנים בצבא, רוב שירותי עשיתי במחנה, השתדלתי לעשות כמיטב יכולתי, כמו שמצופה מכל צעיר במדינה. אדוני ראש הממשלה, תודה רבה לך. תודה רבה.